שלום וברוכים הבאים לפטריוטים. אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו. אתם יכולים להתרווח בספה, לשבת על הקורסה. אנחנו איתכם עד 10, אין לכם מה לדאוג. תראו מי התקבצו ובאו במיוחד בשבילכם, ברל'ה קרומבי. ברל'ה, היום נולדה לי שאתה גר פה בבניין ליד. כן, ממש, אכן. אז אתה לא תיתקע פה, או אתה תיתקע פה הלילה. אני איתקע פה הלילה, אוקיי. כן. מה קורה, מה נשמע? חכים לשלג, צפים, רואים את ההתרגשות של הילדים. יש שלג, כן. באתי, הייתה פה סופה, אני עם האחרון שעבר בכביש. כן? כן. חסמו? כן. האחרון יכבה את האור. כן. טוב, בסדר, תעשו, תעשו את הילדים מרוצים. בבוקר, שיהיה, אתה יודע, כן. כן, נחמד, יפה. זמן לבן. בסדר, מעולה. יקי אדמקר, שלום. שלום, ינון. מה נשמע? למה לא עשית כזה? יקי אדמקר! מה העניין? וואלה ניוז. ורדיו קול... מה, איזה קול? לא, אין קול. קול ברמה, חשבתי שאתה רוצה להגיד קול 103. לא. לא, אבל גם ינון ניוז עכשיו, אני גם חלק מה... נכון, חלק מה זה, כן. שמע, איזה כיף זה. אני אמרתי לחגי, האורך, שבוא נשדר בשעה הקרובה רק תמונות של שלג. כן? כן. אתה מתרגש מזה? אני? לא כמו הילדות שלי, אבל... יפה. יש, יש. אתה לא ירושלמי במקור. למה? נולדתי בירושלים, אבל רוב חיי לא עשיתי פה. יפה. טוב, בסדר. ומירב כהן! בכל זאת צריך פה קצת מהמגזר הנשי שיהיה בפאנל. אנחנו לא יכולים להפקיר. מגזר. מגזר נשי. מיעוט. מהמיעוט. מה שלומך? ברוך השם. תודה שבאת. תודה רבה. זה פעם ראשונה שאני רואה אותך בפטריוטים. כן. אז מקובל אצלנו שמי שבא לפטריוטים מספר את קורות חייו, עד הרגע שהוא התיישב פה, יש לך 40 שניות לעניין. אני כתבת הבריאות של וואלה. אוקיי. לפני כן עבדתי באתר כיפה, וזהו, אני עובדת סוציאלית גם. באמת? כן. מאיפה את? איפה היית? בארץ, כאילו. בירושלים. ירושלמית, גדלת בירושלים? כן. בדרך לפה, בגלל זה אני כולי מים. איפה למדת? באמליה. אמליה זה של דוסים. אני מהמגזר, נשמע. גם את מהמגזר, כולם פטוסים, איזה יופי, איזה יופי, איזה יופי. בית כנסת. מעולה, מה עוד? מה עוד? מאושרת מהשלג. כן. היה כיף, היה כיף. אז בואו נדבר על השלג, בסדר, אני רואה שאתם רוצים לדבר על השלג. אני לא מהמתרגשים מהשלג, אבל לחץ הקהל הביא אותנו לפתוח בשלג. אז אם זה בסדר מבחינתכם, ואם זה בסדר מבחינתכם, בואו נתחיל. טוב, אלה תמונות פה מהמערכת. אבל למה? שימו תמונות שאני אדבר. שימו, שימו תמונות. זה התמונות פה מהמערכת, רחוב יפו בירושלים. האמת שבאתי, זה היה מקסים. זה היה מקסים. אני מצטערתי שלא לקחתי את הילדים כשרצו לראות שלג, אבל אולי נעשה את זה מחר. אוקיי, רבותיי, אתם יכולים להוציא, לפרוק. תפרקו, בבקשה. כן, מה יש להגיד? מה אומרים? שלג, אוקיי, יש שלג, הבנו, יורד פתיתים של, מה של שלג. מה אתה מדבר? מה יש להגיד אתה עכשיו? אתה יודע מה, יש לי בבית, ילדה בת 5 ועוד ילדה בת 3, בלי עין הרע, שהשם ישלח להם רק בריאות. אתה יודע איך הם התלהבו מהדבר הזה? ילדה בת 5 אני מבין. בן כמה אתה תזכיר לי? אני בן 30, אבל נו. איך אני מתלהב מהדבר יקי, הזה? יקי, אני רוצה להגיד לך שאני גדלתי בצפת, וגם לנו היה כל הזמן, כל חורף, את ההתראות שלג הזה, מגיע, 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 לא מגיע, קמים בבוקר, מסתכלים מהחלונות וזה. לילדים זה חתיכת אטרקציה, זה סיפור, זה בונה מתח גם כן. תשמעו, זה אירוע אחר, אין מה לעשות. כל הבוקר בדקתי, הסתכלתי, אמרתי, טוב, אבל יורד גשם, אם יורד גשם לא אמור לרדת שלג, זה הורס את השלג. כן יש שלג, אין שלג. מגניב, יש לנו שלג, מה, זה אדיר וזה נחמד? בשנים קודמות זה היה אומר גם שאין לימודים, נראה לי ש... יש את הדבר אבל הכי מבאס בתקופה הזו, שיורד שלג, כן? שאחרי זה לא בא אחרי... שנה שהילדים נמצאים בבית ספר, זה, סוף סוף פתחו את הלימודים כן. עם איזה שהם קפסולות באוויר הפתוח, ואז בא לנו המזג אוויר הזה, זה בכלל... תשמעו, אני אגיד לכם, אני גדלתי בירושלים, אז ראיתי הרבה שלג בחיי, יכול להיות שזה חלק מהעניין, שאני לא מתרגש מזה, בסוף אתה יודע, אתה מתרגל, אז אתה, זה נהיה לך שכיח. אני לקחתי אתמול טרמפיסטית, אחת חברה שלנו, שהיא גדלה בנובה סיבירסק, ברוסיה. זאת אומרת לי, אצלנו עד למינוס 30 היה לימודים כרגיל. עד מינוס 30. כן. אז פה אין מה לבכות, בסדר, טוב, אז אנחנו נעשה את זה בקפסולות. אגב, אנחנו פה רק עם 3 חברים בפאנל בגלל הסופה, מתן פלג לא יכל היה להגיע, כי הכביש נסגר, אז מעכשיו אנחנו מתחילים להתעסק. מה הנושא הבא? טוב, הסיפור של הבחורה בסוריה, יאללה, בואו נעבור אליה. מדובר בצעירה ישראלית שחצתה בטעות את הגבול דרך מעבר קונטרה, אחד המניטרים, לסוריה, והיא נמצאת שם, וישראל נתבקשה לשחרר אותה.
תכף ניתן עוד כמה וכמה מילים על כך. הסורים מבחינתם ביקשו בחזרה בתמורה שני אזרחים סורים, אחת תושבת מג'ל שמס שהואשמה בריגול, ואחד תושב הכפר רג'ר, גם הוא מושב מואשם בפעילות למען החיזבאללה. הבוקר הזה יצאו לרוסיה גם מתאם השבויים ירון בלום וגם ראש המועצה לביטחון לאומי מאיר בן שבת כדי לסגור את העסקה הזאת. מה קורה פה? אני לא מבין. מה צעירה עוברת לסוריה? זה נראה כמו איזה אירוע שעדיף שיד לאחים יחלצו אותה משם, יפתרו את הבעיה הזאת בלי שנשחרר כל מיני מחבלים וכל מיני... מה... ברלה, אתה יכול לעזור לי מה קורה פה? תראה, דבר ראשון, יש פה משהו מדהים. לפני שאנחנו מסתכלים על העסקה, אנחנו עוד פעם רואים פה את ראש הממשלה נתניהו, שהוא המנהיג היחידי שיכול להיות בקשרים מצוינים עם פוטין ובקשרים מצוינים עם האמריקאים ולג'נגלנג בין שתי הענקיות האלה, שזה משהו מדהים. היכולת שלו לתמרן עם פוטין פה, עם סוריה והכל, זה משהו מדהים. אבל יש פה נקודה יותר משמעותית. אנחנו נגד שחרור מחבלים. אני לפחות נגד שחרור מחבלים ונגד כל העסקאות שהיו לפני זה. אז אתה אומר עכשיו לא לשחרר את השני מחבלים האלה? לא, אני אומר עכשיו, בנימין נתניהו עושה עסקה שהיא נשמעת פעם ראשונה פרופורציונלית והגיונית. אם הוא היה אומר עכשיו ישחררו 30, ישחררו 30 מחבלים, כן? כמו שהיה לנו עם טננבאום ועם כל העסקאות הקודמות. טוב, לפי מה שהבנתי, הם רצו הרבה יותר, רק שבאיזשהו שלב הם הבינו שאין להם פה בידיים איזה סוכנת מוסד, כן? ונתניהו אומר, שני מחבלים, זה אחד יותר מדי, כן? היה צריך להיות אחד מול אחד בצורה הגיונית, אבל בכל זאת זה הרבה יותר פרופורציונלי מעסקאות קודמות. אגב, אני חושב שהסיפור הזה עוד יעורר הרבה מאוד שאלות, בסדר? כי אני בטלפונים שעשיתי במהלך היממה האחרונה, אני מבין שהסיפור הזה לא כזה פשוט, לא מדובר בצעירה שחצתה את הגבול בטעות, כן? אתה לא יוצא בוקר אחד לטיול ברמת הגולן ו... משובשת. אתה כאילו מוצא את עצמך באמצע סוריה, זה לא עובד בצורה הזאת. לא, אבל פיתו אותה על רקע רומנטי, והיה שם איזשהו סיפור של רומן או משהו דומה עם מישהו שהיה איתה בקשר, ואתה יודע, אני רואה גם את הדיווחים על בסיס התקשורת הזרה, שכביכול מדובר במישהי שהיא חרדית, ממודיעין עילית, אז כן, אז היא באה ממשפחה חרדית, אבל היא לא בדיוק חרדית. והסיפור הזה מעורר שאלות, כי בסוף, אתה יודע, בא בן אדם הפשוט ואומר, רגע, לא הבנתי, יש לנו שני אזרחים שנמצאים בעזה, בידי החמאס, במשך שנים ארוכות, ולא עושים ולו חצי מהמאמץ הזה, מהמאמץ שעושים כאן בסיפור הזה, על מישהי שעברה את הגבול מרצונה, כביכול, ולא עושים את זה שם. למה? אז זה בדיוק, הדברים שאתה אומר, הם בסתירה לדברים שבר עליה אמר, בגלל שאם היא באמת אישה... נערה שעברה, שחצתה לשם בצורה שהיא לא... אז איך בדיוק שני מחבלים הם שווים למישהי שבצורה הומניטרית אולי צריכה לחזור לכאן, מישהי שאני לא יודעת בדיוק מה המצב הנפשי שלה, איך זה בדיוק שווה? תראה, איך לא בדיוק יודע, אנחנו מעללים, לא מעללים את בנימין נתניהו? תסביר לי את השוויון, איך אתה עשית את הנוסחה הזאת? לא, אני לא מעלל את נתניהו שחרור מחבלים. להגיד, אנחנו לא יודעים להגיד איזה עוד ראש ממשלה יוכל לעשות כאן באמת להיות גם עם פוטין וגם עם האמריקאים, כי אנחנו לא מכירים כבר ראש ממשלה אחר. יש סיכוי שיש עוד כמה אנשים שמסוגלים לעשות את הדבר הזה. לא, אבל מה, יש עוד מישהו במערכת הפוליטית שיש לו היום קשרים עם פוטין? בכלל, לא היום, זה משהו שנבנה. אני לא פה בשביל להגן על שחרור מחבלים, אבל אני חושב שבסופו של דבר, בשורה התחתונה, כמה שזה כואב, יש פה סיפור מורכב, אנחנו לא יודעים את כל הפרטים, כנראה שהיא צעירה שלוקה בנפשה, עברה לשם באמת, כמו שאמרת, על איזה רקע רומנטי פוקפק, פיתו אותה להגיע לשם, זה כנראה התמונה. ואם נתניהו שובר פה את המשוואה של שחרור של... הוא לא שבר את המשוואה, אני מזכיר לך חשבתי שמשוואה אחרת, אני מזכיר לך ששרון שחרר פה מחבלים בשביל סוחר סמים. של טננבאום, נכון? ולכן אני אומר, בטננבאום שחררנו הרבה יותר, הרבה יותר שחררנו, ובכל העסקאות הקודמות שחררנו הרבה יותר. שני מחבלים מול צעירה אחת, זה נשמע משהו יותר סביר, בלי להכיר את הפרטים. טוב, תראו, מרנה נפסלה היום בוועידת ה... איך זה ועידה קוראים לה? ועידת הבחירות המרכזית של הכנסת, ויש עניינים פוליטיים שם, כולם רבים בנט וסער. וליברמן הפר את ההנחיות, וליברמן יוצא נגד ההסתה. בקיצור, חבר'ה, יש עוד כל מיני עניינים. תהיו איתנו, אני מבקש לא ללכת לשום מקום. בסדר? אוהב. כן, אבל מה שמטריד אותי זה שהליכוד לא השתתף. אוקיי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו פטריוטים מ-9 עד 10, הבטחנו לכם את האירועים הפוליטיים עכשיו, אז בואו נתקדם. זה ככה מתקדמים?
תכניסו את איתמר בן גביר, תכניסו את איתמר בן גביר, תנו לנו אותו, שמדבר בוועדת הכנסת, ועדת הבחירות, אתם מוכנים בבקשה להתאושש שם? קדימה. כן, מה שמטריד אותי זה שהליכוד לא השתתף בהצבעה הזאת, וגם לא מתכוונים להשתתף בהצבעה על מנסור עבאס. האמת היא שאין שום הסבר מניח את הדעת, מדוע הם לא משתתפים בהצבעה הזאת. אגב, לאורך כל השנים צריך לזכור ולדעת, הליכוד תמך בבקשות שלנו לפסול אותם. אני לא חושב שפתאום בעיני הליכוד, אני מקווה שלא, הרשימה המשותפת ומנסור עבאס פתאום הפכו לאוהבי ישראל. טוב, אז מרנה נפסלה, אפשר להגיד להעריך שבגץ יהפוך את ההחלטה. מה שהיה מעניין שהליכוד לא השתתף בפסילה של, בבקשת פסילה של המשותפת ושל הבאס. יאקי. תשמע, קודם כל אני חושב שגדעון סער ונפתלי בנט יצאו פריירים גדולים היום בזה שהם לא ניהלו קמפיין מעל הראש של הליכוד סביב העניין הזה של ההיעדרות של המשותפת. אתה לא יכול מצד אחד לבוא ולהגיד כל הזמן נציגי הערבים בישראל, אלה שנמצאים בכנסת, הם תומכי טרור, הם כאלה שאסור לשתף איתם פעולה, אפילו לא להקים ממשלה בהימנעות של מנסור עבאס, ואז שפתאום מגיעה הצבעה כזו, גם אם בסופו של דבר הופך אותה בגץ, להתעלם ולהגיד, אוקיי, אני לא חלק מזה ולא, ולא בא בעניין הזה. זה דבר אחד. אגב, ראיתי שמרץ, בחשבון הרשמי בטוויטר של המפלגה, צייצה היום נגד התהליך הזה פתאום, שמתרחש בוועדת הבחירות המרכזית, מרץ נגד העובדה שפוליטיקאים לוקחים את ההחלטה הזו לידם. יקי, הוועדה הזאת באמת הפכה להיות כבר משהו שהוא באמת מחדל. אני שואל, מה קרה פתאום למרץ? אני לא מבינה איך אפשר לקחת את הוועדה הזאת כבר ברצינות. רק בסיבוב השני, לפני כמה חודשים, אותה מפלגה מרץ עתרה נגד איתמר בן גביר ובנצי גופשטיין. אחר כך בגץ, אגב, פסל את גופשטיין ואת מיכאל בן ארי. אבל בסדר, אוקיי, כנראה שפתאום כשזה נוגע אליהם, זה לא רלוונטי. אני חושב שהוועדה הזאת היא כבר באמת, כל כך צריך להתייחס בדחילו ורחימו למי שאסור לו להיבחר במדינה דמוקרטית, שמה שקורה כאן זה פשוט ביזיון. כל אחד, יאללה, את זה אנחנו נפסול, ואת זה נפסול, ואת זה נפסול. אי אפשר, אי אפשר, אי אפשר להתייחס ככה לכל בן אדם שאמר משהו לא נכון. אני חושב שהליכוד עשו בשכל. רגע, לא היו צריכים לפסול אותה? מישהי שלא מכבדת את יום הזיכרון, מישהי שחושבת שחיילי צה"ל כובשים ושקוראים עוד הרבה זיכרונות. מותר לא לעמוד בצפירה. מותר לא לעמוד בצפירה, זה לא מונע ממך מלהיבחר. די, תנו משהו באמת, של מסה באמת אמיתית, שבגללה אין לה זכות שיגידו, היא הנציגה שלה. לא, הבעיה זה המוסר הכפול. את מיכאל בן ארי פסלו בגלל איזה שוט באיזה פייסבוק לייב שהוא עשה איזה מוצאי שבת אחד, כן? והוא אמר שם איזה משהו, האויב הערבי, ועל זה פסלו אותו, בסדר? זה 7א הידוע שפסלו את דוקטור מיכאל בן ארי. את גופשטיין פסלו בגלל שהוא אמר שהתבוללות זה גזענות, דיבר על התבוללות, והשימו אותו בזה על גזענות. את מרזל פסלו בכלל איזה מאמר שהוא כתב לפני אני לא יודע כמה שנים. תקראי רגע אחד אני את העובדות. אני מסכימה איתך. שנייה אחת, אי אפשר שיהיה פה מוסר כפול. זה א', ב', הבעיה פה של השמאל. קודם כל, מתברר שאפשר. אפשר. מתברר שאפשר. שנייה, בואו נראה קטע מהדיון. כי כל מהותו של העותר זה גזענות, אלימות, הסתה לאלימות. אני, קודם כל, תחזיר את הסמל מהרכב של רבין, תחזיר את הסמל מהרכב, ואז תתחיל לתקן. אז הוא עושה לנו חיים קשים. זה בן אדם שמעורר אנטישמיות. הוא אשם באנטישמיות שכלפי מדינת ישראל. פתאום מותר להאשים פה באנטישמיות, שמאשימים את השמאלנים שבגללם יש אנטישמיות, אז כמובן מאשימים את אלה שזה הסתה וכל מיני כאלה. אני רוצה למחות קודם כל בשם כבודה של הקדילק של רבין. הסתבר בדיעבד שזה לא היה רכב של רבין, זה היה רכב של פואד. אתה מכיר את הסיפור הזה? אז זה לא היה רכב של רבין, זה דבר שלא אומר שלאיתמר אין את הסמל עדיין, אני לא יודע איפה הסמל. זה נכון, כנראה הוא שומר. לא, אבל אפרופו רבין, תסתכל ציוץ של מרב מיכאלי היום, שאומרת על פסילת מרנה, ממשיכים את אותו מסע הסתה שהתחילו ב-93 נגד רבין, עד עצם הרגע הזה. אין שום הבדל בין מה שנעשה לה לבין מה שנעשה לרבין. זה אשכרה, גם מה לא רואה את הדבשת של עצמו, זה כאילו לא להאמין. זה, אתה יודע משהו, אתה רואה את זה בצורה כל כך מופגנת וברורה בסיפורים האלה, איך שפתאום בשמאל, יש לך סיטואציות, אתה יודע משהו, אני לא... אבל יקי, אנחנו מידה כנגד מידה, או אנחנו מה האמת? מה הצדק? זה לא עניין אמת או לא צדק. למה? לא אומר לך מוסר הקריאות. רגע, שנייה. מה אתם מאמינים? אם בסוף השמאל בא במקרים כמו מיכאל בן ארי ובנצי גופשטיין, ואומר, החבר'ה האלה לא יכולים להתמודד לכנסת, לא יכול אותו שמאל לבוא במקרה של הנציגה הזאת במפלגת העבודה של מרנה, לבוא ולהגיד, רק שנייה, פה זה כבר הסתה, וזה דומה למה שעשו רגע לפני רצח רבין. רבותיי, קצת
מה שנקרא, תורידו את מסכות הצביעות בסיפור. טוב, אז אני רוצה להגיד שאני חושבת שלא היה צריך לפסול לא את בן ארי ולא את מרזל, ואני חושבת שהציבור מספיק חכם כדי לא לבחור בהם. אבל אם אנחנו הגענו לנקודה שאתם אומרים, מה זה אבל לבחור? בן ארי היה אמור להיות בכנסת. אם הגענו לנקודה שאנחנו אומרים, שנייה, צריך לחשוב שוב, אז לא לעשות את זה. אגב, תגידי, מירב, מירב, מקודם אמרת, מותר לו לעמוד בצפירה, הכל בסדר. את זוכרת מה עושים פה כל שנה, תופסים איזה חרדי רצים מכל המצלמות לכיכר השבת, תופסים איזה אחד מהעדה החרדית שלא עומד בצפירה, פותחים עם זה מהדורות וחוגגים עליהם על האש. עד רבה ועד רבה, אף אחד מהם לא פסול להיבחר לכנסת. אני אגיד לך גם משהו, הבעיה הכי גדולה של השמאל פה, זה שבזמן שיש קולות ערביים מתונים, כולל מדברים לפחות על מנדט שהולך ללכת לליכוד, את מי מחזק השמאל? את הקולות הערביים הכי פונדמנטליסטיים. לא, היא משווה את זה למה שעשו לרבין. לא זאת אף זאת. נכון. תבין, לרבין, היא משווה אותה לרבין. היא ממשיכה את דרכו של רבין, והיא אומרת שמה שעושים לזה רבין. אתה יכול לדעות, יש לך פה אוכלוסייה שלמה, שמבחינתה יום השואה הוא לא משהו שאומר להרבה. אבל זה בסדר שיהיה לך פה מיעוט שהוא לא חלק מהעם היהודי. הכי הכי קיצוניים שיש, אלה שלא מכירים במדינת ישראל. זה בסדר שיהיה לך פה מיעוט שהוא לא חלק מהעם היהודי, הוא לא יכול להזדהות עם מה שלך, הוא היסטוריה. זה לא יכול, פשוט. בסדר, בואו נמשיך הלאה. בואו נדמיין את המדינה עוד שנה כשנתניהו נשאר. האם תהיה פה אחדות בעם? האם תהיה פה סוף סוף ממשלה מתפקדת ויציבה? האם נוכל להתמודד? אבל איך אתה הולך להרכיב ממשל? ולכן אני בא להסביר לכל אלה שרוצים שינוי. מי מתאים לעשות את השינוי הזה? בנט כבר אמר, אני קטן מדי, אני אלך עם נתניהו. טוב, סער הוא נורא ממלכתי, הוא נורא ערכי, כן? אבל היום התברר, דפנה ליאל פרסמה, שהוא תינף על בנט באופן אנונימי ברשתות החברתיות. ואז התפתח, זאת אומרת, הוא טינף, אבל באופן ממלכתי כמובן. ובנט יצא עליו, הוא יצא על בנט. אביגדור ליברמן יצא על בנט, שלח לו מכתב, תגיד מי אתה, מה אתה. בקיצור, בקואליציית בנט, איך קוראים לה? אבתיסאם, בנט אבתיסאם, בקואליציה הדמיונית הזאת, יש קרעים. בסדר? בואו נראה מה אמר מתן כהנא. בסופו של דבר יש שם מפלגה של אופורטוניסטים שבנו מפלגה שכולה מושתתת על שנאה ותיעוב לנתניהו. לא סתם אנחנו רואים שהם יורדים במנדטים כל הזמן. הציבור מבין שאין להם מה להציע במציאות. אנחנו עכשיו, אתה יודע, כל מה שאלנו, איפה שר היה בכל השנה האחרונה כשנפתלי בנט הסתובב במחלקות הקורונה ואצל בעלי עסקים שאיבדו את עולמם, שאלנו איפה שר היה. ועכשיו בעצם אנחנו מבינים, הוא עסק בלחפש חומרים מכפישים ועבד עכשיו כדי לשתול אותם בצורה בלתי חוקית. וכשהוא מדבר על אחדות, אז אנחנו מבינים על איזה אחדות הוא מדבר. מירב, מה את אומרת? קודם כל, אני אומרת שזה רגעים מאוד מאוד עצובים לשמאל. יום קשה. שאנחנו דנים בין בנט לסער, והם בכותרות, והם פוסים. זה לא שמאל, אבל. נכון, שאנחנו כשמאל כל הזמן מדברים על פסילות וזה, וכל הזמן הכותרות זה רק מה שהם. כאילו יש פה רק ימין ואין פה שמאל, וזה משגע אותי. אני באמת מנסה להבין איפה המנהיגים של השמאל שירימו קול, אפילו אם זה כותרות. את שמאל? שמאל בגאווה גדולה. באמת? כן. למה, למי את מצביעה? כל חיי למפלגת העבודה. באמת? כן. גם עם אבתיסאם? אני חושבת, אני לא מוצאת אותה קיצונית כמו שאתם מוצאים אותה, ואני כבר אמרתי, אני חושבת שקראתי את הפוסט שלה על טו בשבט, זה היה פוסט מדהים לקרוא אותו. רבי רגש. אני באמת חושבת שהיא פתאום היא נתנה נקודה נכונה. גם לי, תקווה של שלום. כן, יקי. לא, זה בסדר, היא לא תכנס לכנסת, אפשר להצביע למפלגת העבודה. אל תהיה בטוח. אל כן, תהיה בטוח חושב? בכלל. לא, אבל תראה, אני אגיד לך משהו. קודם כל, גדעון סער אמר משהו שהוא אינו נכון, כן, בלשון המעטה, ברעיון הזה ששידרתם עכשיו. מה? שבנט אמר שהוא ילך עם נתניהו. בנט לא אמר דבר כזה, בסדר? אבל אני חושב... אבל לא עושו לו פקט-צ'קינג. כן, בדיוק. עושים רק לנתניהו. אני חושב... כל היום עושים לו בדיקה. יותר מבדיקות סרולוגיות, עושים פה בדיקות עובדות לנתניהו. כל היום... אלה מצאו שמונה שקרים. אמרתי שאני חייב לעשות את זה היום באיזשהו שלב. איך עושים את זה? נה, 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 איך... נה, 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 נה. כן, אבל תשמע, הסיפור בסוף, אם נצא שנייה מהקונחייה הזאת הקטנה של בנט וסער, זה שנתניהו הצליח ובגדול. רצה למתג את הסיפור של הבחירות האלה, לפחות בישורת האחרונה, כמאבק פוליטי בינו לבין יאיר לפיד. והנה הוא הצליח, בנט וסער וליברמן, כל היום מתקוטטים ביניהם ונעים, אתה יודע, מי ישב ממי את המנדט האחרון רגע לפני הקריסה לחד ספרתי. ובינתיים לפיד מתרומם ל-18-19 מנדטים, ולך תדע לאיפה עוד יגיע. ונתניהו גם כנראה מתחזק. איתי מישהו אמר לי היום שהוא ראה סקר פרטי שלפיד כבר על 20. כן. וואו. הסיפור של בנט וסער בעיניי זה...
בעיקר הסיפור של הציונות הדתית מול הליכוד, מול הבבונים של הליכוד, ובעיניי יש פה פספוס אדיר, אדיר, אדיר של הציונות הדתית. הרי מה היה לנו? בגין הקים את הליכוד, אריאל שרון ובגין הקימו את הליכוד, כשבעצם הם הבינו שהרוויזיוניסטים, נסיכי הליכוד, מה שקראו פעם, המשיכי דרכו של ז'בוטינסקי, לא יוכלו להגיע לשלטון לבד, ולכן הם צריכים לשתף פעולה עם ישראל השנייה, הלכו, הביאו אנשים כמו דוד לוי והקימו, זה החזיק מעמד איזשהו דור, עד שהגיעה נקודת שבר. נקודת שבר הראשונה הייתה בימית, שגוש המינויים נלחם בימית, מתנחלי יהודה ושומרון נלחמו נגד פינוי ימית, והמזרחים, הפריפריה לא הגיעו, ואחרי זה קיבלנו את הקפה של החיים, מה שנקרא, בהתנתקות. ואז אחרי ההתנתקות באו כל אנשי גוש אמונים של לשעבר, כן? כל אנשי המתנחלים. איפה אתם? ואמרו, צריכים להתחבר לעם, אתה זוכר את זה, ופנים בפנים, ברור. וגרעינים תורניים. אני רק וללכת. מנסה להבין שנייה, ולשאול שנייה, מירב, מה כל הזמן בנט אומר. מירב, אני יכול להשלים משפט אבל? והגיעו כל ראשי המתנחלים ואמרו צריך להתחבר לעם וללכת לפריפריה וללכת לפריפריה. איפה זה קורה היום, החיבור הזה, שגלית דיסטל וליטל שמש יושבים עם שמעון ריקלין ועם שמחה רוטמן, שהוא היה גם כן אחד מהקולות הבולטים האלה במאבק המשפטי, יש חיבור אמיתי, טבעי, אמיתי. בגוש. בגוש הימין, בין אנשים שנאבקים פה, גם סמוטריץ' שנאבק נגד הדיקטטורה המשפטית, המשפטיזציה, יחד עם הפריפריה והעם, ומי שתוקע שם טריס, אנשים כמו בנט, אנשים כמו אלקין, אנשים כמו האוזר, כמו אנדל, שפשוט לא מבינים איזה פספוס היסטורי יש פה במובן הזה. טוב, תודה. אתה תראה, שאנחנו, המדינה היהודית, מספר אחד בעולם, שהקורונה כבר אחרינו, יהיה. זכות כל הצדיקים, רב עובדיה יוסף, בבא סאלי, אנחנו נצא מהקורונה. ובעזרת השם, יהיה הרבה חתונות והרבה שמחות. כל אולם 1,000 איש, לא יגידו לנו פחות, יותר. סוכריות וממתקים, כלילילית. תעזרו כולכם לבעל התורה. יהיו כולכם גבורים, קדוש ברוך הוא. תן לכם שפע ומרום. אמן. פרנסה טובה. אמן. שעות לנחמות. מה אתם אומרים, עובד עליכם? מדהים, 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 מדהים. אני רואה פה את הצקצוקים שלכם, תקשיבו, מבחינה... מה מדהים? מבחינת קמפיין, בחירות, כמו שתמיד אומרים. למי זה מדבר? דבר עליהם. אני אומר לך, יאקי, בחירות זה אירוע סוציולוגי. יש אנשים, אתה יודע, זה כמו שפעם עופר חדד אמר שזה מישהו עצר לו את הרכב ואמר לו, אני רואה אותך, אני רואה את הבן שלי בטלוויזיה, אתה יודע איזה גאווה זה עושה לי, זה בדיוק העניין. יש אנשים שהם גדלו בתרבות הזאת, בשבילהם לראות עכשיו על המסך את התרבות הזאת, את סבא ואת סבתא ואת הבית אבא, ואת השפה הזאת שלא מקבל את הפעם ייצוג. שאני אומר לך שהקמפיין של ש"ס עד עכשיו, לעומת כל הסבבים הקודמים, הוא הקמפיין הכי מנומנם, הכי משעמם, ואולי הוא נוגע ב2-3 מנדטים שקיימים לש"ס בלי קשר לסרטון כזה או לסרטון אחר. הם מנסים, יאקי, הם מנסים לחכות את ההצלחה של קמפיין השליחות, אתה זוכר? זה לא אותו הדבר, זה לא אותו הדבר בכלל. זה נוגע באותה עצבים. זה נגע לצעירים וזה נגע לאנשים שהם קצת, אתה יודע, לא מכירים את הרב עובדיה שגדלו פה כבר שהוא הלך לעולמו, נו מה, למה את מדבר? למי זה מדבר בכלל הדבר הזה? זה נורא, זה פשוט כאילו... אני מסכים, ואני אומר לך... לא התחברת? ואני אומר לכם... לא התחברתי. וואלה. זה נורא משעמם, זה לא... לא הבנתי, אתה התחברת? אתה חושב שזה מעורר משהו? כן, זה מעורר הזדהות. את מוצא מזרחי? סליחה. בהחלט. כן? וזה לא מדבר אלייך? הסבא וסבתא שלך לא נראים דומים לזה? סליחה שאני שואל... סליחה שנייה, אז מה, אם סבא וסבתא שלי נראים דומים לזה? אז מה, אז זה אומר שאני מתחברת לזה? בדיוק הנקודה שלי. אני לא אתחבר למשהו שצריך קצת לפנות גם לצעירים, שצריכה קצת לפתוח את השורות. אי אפשר לפתוח את זה. אבל את לא קהת היה קהל היעד, את מצביעה למפלגת העבודה. ואתה לא קהל היעד, אתה לא מצביע לש"ס. גם אנשי ימין. אולי אני מצביע לש"ס. אתה לא מצביע לש"ס. למה אני מצביע כל בחירות ליהדות התורה? אולי החלטתי הבחירות האלה להצביע לש"ס. כי אתה אשכנזי, אז אתה מצביע ליד זה כשורה, אתה לא מצביע לש"ס. הנה, חגי העורך שלנו, שהוא חצי מזרחי, אמר, אני חושב שהוא כן, להצביע ש"ס כל החיים הצביע ש"ס, כל החיים הצביע ש"ס, זה לא קשור, נכון, ש"ס מדברת להרבה מאוד מזרחים, זה לא קשור לזה שזה כבר לא מדבר, והנה הפעם הוא באמת חושב לא להצביע. אני אומר לכם, בכלל, לא רק הסרטון הזה, לכל הקמפיין של ש"ס, אם אריה דרעי ואנשי הקמפיין שם לא יתעוררו, הם לא יגיעו לאותה תוצאה שהם הגיעו אליה עד עכשיו עם 8-9 מנדטים, הם יחוו ירידה. אני אומר לך, לא יודע, אלא יקרה להם אס. יקי, אתה לא מזהה פה את העצבים העמוקים של קהל היעד. אנשים שגדלו על מסורת, ברלה, אני כתב חרדים, אני מדבר עם אנשים מזרחיים, שהדתיות של ש"ס עוד מעניינת אותם. ברלה, אני רוצה להגיד משהו, אני רוצה להגיד משהו. אני מקבל את כל הסרטונים האלה של ש"ס בוואטסאפ, שרוצים שאני אעשה להם ריטוויט, ובעבר, אני אומר את האמת, אוקיי? אני אומר את האמת שלי. זה קנה אותך בעבר. בעבר עשיתי להם ריטוויט לציוצים שלהם, והשנה לא עשיתי לאף סרטון. וואלה. לא עשיתי, לא... והם שאלו אותי בדיוק היום, למה אתה לא עושה?
ואמרתי להם, תשמעו, אם אני מתחבר לסרטון, עד היום, בקמפיין הזה, לא... אגב, יש בזה גם משהו... לא מדבר על כל הקמפיין, אני מדבר על המוטיב, לדבר על המסורת, לדבר על... יש בזה משהו כשזה מגיע בתקופה כזו. בא יולי אדלשטיין, הסמרטוט מסיביר, מתלונן שמשרד הבריאות לא קיבל תקציבים כבר עשרות שנים. תגיד לי, החתיכת סמרטוט. מה זה הדבר הזה? מה זה האיש הזה? איך האנשים האלה הגיעו לאיזה מצב שהם חושבים שמישהו יצביע להם? טוב, הם פרשו הדמוקרטית, הם רבו ביניהם, אנרכיסטים, לא אנרכיסטים. מה, על מה הם רבו שם, יאקי, אתה יודע? לא יודע, אבל למה אנחנו צריכים לדבר על זה? כאילו, מה, כל קבוצה... אני אגיד לך למה. תימונים ומשוגעים במדינה הזאת, אנחנו צריכים לדבר על זה. לא, אני אגיד לך למה. אנחנו מדברים עכשיו, האייטם הוא על הפיקציה של המחאה. שבעצם הייתה פה איזה פיקציה שמדובר פה באיזה תנועת המונים סוחפת, כן, שתוביל לכל מיני אנשים שיכנסו לתוך הפוליטיקה, כמו במה שהיה במחאה החברתית בזמנו, ב-2011 זה היה. כן. ושעכשיו, בסוף התברר שראשי המחאה זה חבורה של הזויים, של כל התופעות שראינו שם, זה מתברר שזה לא היה סתם כל השושקה וכל הדברים האלה. ואתה רואה מה התוצאה של זה. בבקשה, מירב. אפשר לעשות קצת הבדל בין ראשי המחאה או אנשים ספציפיים במחאה הזאת, לבין כלל המחאה שאני חושבת שהיא נתנה הרבה מאוד רוח גבית להתעוררות של השמאל, גם אם בסוף זה יצא מאפן, כי כל אחד קם ועשה לו מפלגה. אני חושבת שמירב מיכאלי לא סתם עכשיו מגבשת סביבה יותר ויותר אנשים. אני חושבת שכן, יש כאן התעוררות. האנשים שמגיעים בכל מוצ"ש להפגנה... תגידי, אנחנו מדברים על אותה מפלגה, תגיד מה זה המפלגה הזאת, ממה היא הורכבה? האנשים שמגיעים בכל מוצ"ש... מברק כהן, מסעדי בן שטרית... הם לאו דווקא אנשים ש... מה זה? מי זה האנשים האלה? הם אנשים עם ערכים ואנשים שיודעים להגיד איזה מפלגה הם רוצים. תגידי, מירב, הוא קורא לאסיר ציון. אסיר ציון, שישב בכלא בסיביר כי הוא רצה לעלות לארץ ישראל והוא היה מורה בגריט. אני לא הולכת להגן עליו פה, אני לא הולכת להגן עליו, אבל מסיביר. להגיד שהמחאה הזאת לא נתנה איזה תנועה, אי אפשר להגיד. אבל כל המחאה, להגיד. כל פעם... מה זה האנשים האלה? את יודעת איך קוראו להם פעם? ארכי פרחי. אבל זה לא משהו. זה ארכי פרחי. אני אומרת רגע, שיש הבדל. לא, כל עוד זה מדובר במחאה בבלפור, אתה לא מוכנים להקשיב שנייה, היא עושה הפרדה. אני לא מדבר... אני לא מצדיק את זה, אבל היא עושה הפרדה ברורה בין ראשי המחאה לבין האנשים ש... האנשים שמגיעים לשם, 3,000 מי שמגיעים לשם, כל מושב. שושקה, והמנורה, והבלוני עבריים שהיו שם. ודרכו על דגל. ודרכו על דגל, כל הזמן זה היה. שלא יצא פה שאני עכשיו מגן על המחאה. יצא, אבל זה מה שיוצא. בסדר. זה מה שיוצא. אז בוא נתקן את זה ותוסיף עוד שתי דקות לאייטם כדי שאני אוכל לתקן את המעוות. תקן. אני אגיד לך משהו, תראה, בסוף אני חושב שמי שצריך הכי הרבה להתנצל, זה לא האנשים האלה שאתה יודע משהו, סליחה, אני קורא להם תימוניים ותימהונים וחצי משוגעים. זה בסופו של דבר התקשורת שלאורך כל הדרך לקחה פה צעד ברור, אם אתה זוכר את הכותרות במהדורות הטלוויזיה ובאתרי האינטרנט ובעיתונים, מדינה במחאה. ואני חושב שהעובדה שלקחו את המחאה הזאת ולא הצליחו לתרגם אותה ליכולות פוליטיות, לא רק בגלל המפלגה הזאת, אלא בכלל, כל השמאל, לא יאיר לפיד, ולא מפלגת העבודה, ולא מרץ, ולא כחול לבן. מפלגת העבודה התעוררה לחיים, על מה אתה מדבר? מפלגת העבודה התעוררה לחיים לא בגלל המחאה בבלפור. מצטער, התעוררה לחיים, כי פתאום באו... כי אין שמאל אחר. כי באו, כי פתאום קורה משהו. כי כל האנשים האלה מכונסים סביב פלטפורמה, אף אחד לא מדבר היום על ערכים בשמאל. אף אחד לא מדבר על ערכים, רק לא ביבי זה הערך היחידי שמייצג. לא, לא, לא. באה מירב מיכאלי ומדברת על סוציאליזם. מי צייץ? אוקיי, אז מי צייץ? אנחנו נעשה ככה, אנחנו נפתח את זה כאן. לאן עוד ההסתה החרדית תגיע? זה ליברמן כותב. לאן עוד ההסתה החרדית תגיע? דווקא מעובד בעיריית בת ים, בה יש ריכוז גדול של עולים מברית המועצות לשעבר. הייתי מצפה למילות הוקרה לעולים שתרמו למדינה בכלל ולעיר בת ים בפרט. האמירה הגזענית הזאת היא תוצאה ישירה של האווירה שנוצרה במדינה, שיש מגזרים שלהם מותר הכל. אסור לעבוד כך בשתיקה. טוב, הוא התייחס לאיזה מישהו שהיה לו איזה דין ודברים שם בפייסבוק עם כל מיני אמרו על ההסתה לחרדים, על זה, והוא אמר כמה זונות הבאתם לארץ, ועל זה ליברמן זה. אז ברור שהאמירה עצמה היא אמירה לא טובה ולא בסדר ולא צריך סטריאוטיפים, ואנחנו נגד זה, אבל ליברמן, אתה מדבר על הסתה? מה שעוד יותר מדהיג אותי בכל הסיפור הזה, שלמרות הצביעות הכל כך גדולה הזו, בסופו של דבר אתה רואה שיש 8 מנדטים שמצביעים לדבר הזה. וזה כל פעם מפליא ומדאיג אותי מחדש. שבעה, 8, בסדר. שישה. מדאיג ומפליא אותי מחדש. תפסיק לבלבל אותי מספרים כל הזמן.
תשמע, זה... איך עדיין יש ציבור כל כך גדול שלא מבין באמת שיש פה כאילו איזשהו משחק כפול? אתה יודע, ליברמן תועד היום בבית של רוני מנה בתל אביב, באירוע. בוא נראה את זה. בניגוד להנחיות. בוא נראה את זה. זו אותה שלישייה. ליצמן, דרי וגפני, כשראש הממשלה מתקשר לנכד של ומבקש, מתחנן שלוש פעמים, תעזור לסגור מוסדות חינוך. ינון, אני תופס את הראש ואני אומר, אתה עומד באירוע, אתה מפר את ההנחיות עם 25 אנשים, בלי מסכות, ואתה מדבר על זה שראש הממשלה מתקשר לנכד של הרב קניאבסקי? כאילו, עבדה הבושה, אתה הולך עם חמה ואתה יוצא איתה לשרש. תגיד לי, זה שהוא מדבר על הסתה, זה לא יותר מוטרף. אותו דבר, אבל אותו סיפור. הוא מדבר על הסתה, בן אדם שהסית נגד ערבים, עכשיו הוא מסית נגד חרדים, בבחירות הבאות הוא יסית נגד אתיופים, כל בחירות הוא מוצא נגד מי להסית. אני לא מבין מה האיש הזה עושה בפוליטיקה הישראלית. מה הוא הכניס לפה? רק תרבות של הסתה והסתה והסתה. שמישהו יציל אותנו מהדבר הזה. ברלה. מה זה אומר עלינו כחברה? אני מאוד איתך, אני כל פעם, אני רואה את הסקרים, אני אומר, מה זה השישה, השבעה, לא משנה, מנדטים, גם אם זה היה ארבעה מנדטים, זה יותר מדי, וגם אם זה שלושה מנדטים. אנשים שמצביעים לבן אדם, שהוא כל כך הרבה שנים בפוליטיקה, נכשל בכל תפקיד שהוא עשה, שום תפקיד לא ישיר איזה חותם משמעותי, משר ביטחון או שר חוץ, שום דבר, היה פוליטיקאי מאוד מאוד אנמי, ואנשים שמצביעים לא מצביעים נגד החרדים. יש שם הצבעה, זה כמו טומי לפיד, שבזמנו הביא את הכמות של המנדטים הזאת, באמת בקמפיין אחד מאוד מאוד גדול. אבל זה אנשי ימין, אין לכם משהו אחד טוב להגיד לאנשי ימין? הרבה גויים שעלו לארץ, רוצים לחלן את הארץ, רוצים לחלן את הארץ, מצביעים לו. כמה זה? זה שלושה מנדטים, לא משהו כזה. אלה אנשי ימין, אני לא יודעת, אני מסתכלת עליכם, תגידו להם אתם משהו, אלה אנשי ימין. זה לא קשור לימין. תמיד היה לו חמישה מנדטים, אנשי ימין. זה תעודת עניות גם כן על התקשורת הישראלית שעדיין מתייחסת עליו ברצינות ועל כל מי שנותן לו כבוד ונותן לו במה, וזה בדיוק הנקודה. ולא מדברים על ההסתה הזאת, תראה איזה הסתה יש פה, אם הייתה הסתה כזאת נגד הערבים כמו שהם עשו אז, הם צרכו עליו. מה זה אם הייתה הסתה? שהוא היה לו את השלטים בלי נאמנות, בלי זכויות. נכון, אז כל המדינה שרה. כולם אמרו ליברמן הגזן והמשמית והמסית. זה דבר לא יאמן. אבל למה אתם לא אומרים את זה עכשיו? אני אומר את זה כל הזמן, אני כל הזמן אומר את זה. למה אז הוא היה קשר? הוא לא היה קשר בעיניי. הוא לא היה קשר בעיניי גם אז. גם אז יצאתי נגדו. גם כשהוא היה בימין יצאתי נגדו. מירב, כל הקמפיין שלו תמיד היו נגד. פעם זה היה נגד ערבים, והיום זה נגד חרדים. אבל היום מחבקים אותו בגוש השמאל. היום מקבל, כי הוא נגד חרדים. מי מחבק אותו? הוא לא איש שמאל. אגב, הוא לא איש שמאל בשום צורה. אגב, הוא צריך להגיד לטובתו של ראש הממשלה נתניהו, שכשאז הוא עמד בכנסת, בפיזור הכנסת ה-20, ואמר ליברמן חבר לגוש השמאל, כולנו כעיתונאים, כפרשנים, צחקקנו ואמרנו, אוקיי, הנה סיבה טובה. ואז אתה רואה, איך אומרים, גושי בסתם. לא, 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 אני לא מוכנה, אני לא מוכנה להשמיץ פה את השמאל. לא, הוא לא איש שמאל, הוא באמת רק לא ביבי, קשר, קשר, הוא לא איש שמאל, הוא לא משהו מה... אני אבל חייב להגיד לכם, מצד שני, צריך להגיד, אני ראיתי שרוני מנה הצטרף לליברמן, אז אני גם מצטרף, כי רוני הוכיח כבר שהוא חבר. וחבר זה חבר, אז אני עכשיו גם כן עם ליברמן. בואו נצא לפרסומות. רגע, אני לא מבין, אם את ירושלמית, דתייה, מזרחית, איך את שמאלנית, כאילו, איפה נכשלנו? תראה מה זה, נפלתי, פניתי בפנייה הלא נכונה. מה, למרד כאילו, מרד נאורים? זה לא מרד. זה יעבור מתי, מה הרופאים אומרים? מה קורה? זה מחשבה אמיתית, התבוננות אמיתית על העולם, גם מבחינה כלכלית, גם מבחינה מדינית. רק ימנים זה בבונים, כאילו. לא, גם להם יש מחשבה, וגם לי יש מחשבה. כמו שאני לא חושבת שכל הדתיים הם כמקשה אחת ימנים, אני חושבת שיש מגוון גם בתוך המגזר הדתי. רגע, אתה ימני או ביביסט? כאילו, מה אתה מגדיר את זה? אני ימני שתומך בביבי. מה זה ביביסט? אתה רוצה, קרא לי בבון, קרא לי מה שאתה רוצה. אבל ביבי לא הכי ימני שיש. אבל הוא מנהיג הימין. הוא מנהיג הימין, ואני נותן גב למנהיג הימין, בייחוד כשרוצים לתקוע לו שם כל מיני זה. לשלא נדבר, לא רוצה פה זה, שלא יעשו לו מה שעשו לי אבתיסאם. בסדר, בואו נתקדם. אנחנו הגשנו היום בקשה למתן צו ביניים מבג"ץ לעצור את העברת החיסונים לעזה לפני שיושבו השבועים לישראל, וזה אחרי שממשלת ישראל התחייבה רק בחודש האחרון שוב ושוב במסגרת עתירה לבג"ץ שהיא תעצור כל מעבר של חיסונים לעזה לפני שיושבו הבנים הביתה. זה חלק מדפוס קבוע שאנחנו חווים אותו כבר 6.5 שנים, והגיע הזמן להפסיק ולשתוק. יש מדיניות שמשאירה את הבנים מאחור.
טוב, האמת היא שזה כואב לראות את הסין כזה ביום שמדברים על שחרור מחבלים תמורת איזה מישהי שמרצונה עברה לסוריה בגלל איזה אהבה נכזבת לכאורה או אני לא יודע, משהו כזה. קצת מעמיד אותנו במבוכה, לא? תשמע, אני אומר לך כאיש ימין, באמת אני אומר, הסיפור של הדר ואירון הוא באמת סיפור כואב, ואברה מנגיסטוב צריך לטפל בו, אבל בסוף, על מה אנחנו מדברים פה? על איזה 1,000 חיסונים שהרוסים בכלל תרמו, שאנחנו מקבלים פה מיליונים של חיסונים, כן? הרוסים תרמו איזה 1,000 חיסונים, הרשות הפלסטינית ביקשה להעביר את זה לעזה. ישראל נתנה פה אישור, זה לא שתרמנו להם חיסונים מהחיסונים שלנו. נכון שזה באמת היה צריך להיות מותנה באיזשהו הידברות על הנושא של הדר ורון, אבל כולנו ידענו שזה לא יקרה. ולכן כצעד הומניטרי, כצעד הומניטרי שקורה, אתה יודע שפה במדינת ישראל למשל קודם זורקים מאות חיסונים. את המאות חיסונים האלו, אם היינו נותנים לרשות הפלסטינית, לפועלים שעובדים פה למשל. שבה אתה מדבר כרגע, נכון שכך זה היה צריך להיות, אבל ידענו שזה לא יקרה. לא, לא הביאו לה בעיה. אבל הספקת חיסונים, יעקי, של מיליוני חיסונים לעזה לחסן את כל עזה. זה לא רק החיסונים, שהלכו מישראל לעזה, נשלחו מרוסיה. רגע, וישראל לא מאפשרת העברת מיליונים. מיליוני דולרים. זה סיפור אחר. אני מסכים איתך, זה סיפור אחר. בעזה, לחמאס. אבל תרופות. למה זה סיפור אחר? זה סיפור אחר. אבל זה בדיוק העניין, כי אתה יודע מאיפה... כי 1,000 חיסונים לא היו מוצאים. תראה, אם היה לפיד ורחמנא ליצלן היה ראש ממשלה, אתה לא היית מדבר ככה. אתה יודע מאיפה האדישות הזאת שאתה מגלה עכשיו, שאתה אומר, כולה 1,000 חיסונים וכולה מהרוסים, בגלל שמעבירים פה תחת ממשלת נתניהו, ממשלת ימין עלק, אוקיי? במשך שנים, מזוודות לא, עם אגב, כסף, גם בעניין הזה, לחמאס, הסיפור של הכסף הקטרי, לא תקשיב, היה הזה. בעיה בעזה. היה בעיה בעזה, אף אחד לא רצה לקחת אחריות על עזה, גם ישראל לא רצה לקחת אחריות על עזה. נתניהו המציא פתרון שהוא לא אידיאלי, אבל המציאות לא אידיאלית, ולכן הוא פתרון גאוני. יש כסף קטרי, שהקטרים לקחו אחריות על עזה, מעבירים אותו דרך ישראל, והוא עובר... לכל דבר יש הסברים ולכל דבר יש תירוצים. בשורה התחתונה, בדיוק. רק למשפחת שאול, אין את התירוצים, את ההסברים, זה הכל, אתה לא יכול להתעלם מזה. אז זה הסיפור, בגלל 1,000 חיסונים. 4,800 תיקי פרוטקשן נפתחו על ידי המשטרה. מהם בקושי 10% הבשילו להגשת כתב אישום. כן, כפי שאתם שומעים, פחות מ10% מהמקרים. למעלה מ-2,500 תלונות שהוגשו נסגרו בטענה שהעבריין לא נמצא. חלק מן המקרים מתועדים, אך המשטרה וזרועות האכיפה לא הפעילו את המשאבים הנדרשים כדי לאתר את מי שמטיל אימה על האזרחים. 600 תלונות נסגרו מחוסר ראיות, ולמעלה מ-1,000 תלונות נסגרו על ידי הפרקליטות, בתום חקירת המשטרה. תופעת הפרוטקשן כבר מזמן לא קורית במחשכים. העבריינים בטוחים בעצמם מספיק, כדי לעתים לתעד את גביית דמי חסות בעצמם, ולהעלות את התיעוד לרשתות החברתיות. נתון מדיג נוסף שעולה מהנתונים שהגיעו לידינו, הוא שמחלת דמי החסות כבר מזמן אינה פוסחת על אף אוכלוסייה או אזור גיאוגרפי. אם חשבתם שהבעיה היא עניין רק של הדרום והצפון, יש לנו חדשות רעות בשבילכם. סיינית התלונות עם מחוז צפון עם 1,072 תלונות בשנים האחרונות. מיד אחרי המחוז הדרום עם 968. אך גם בתל אביב נפתחו 773 תיקים, ובירושלים הסתפקו ב-642 תלונות מאז 2018. טוב, זו מחלה. אנחנו, יש לנו פה מחלה קשה. היום במקרה יקי ואני ראיינו את השר לביטחון פנים, שהוא מבטיח שתוך חצי שנה אנחנו נראה משטרה אחרת וסיפור אחר, שהיעד המרכזי שלו זה הפשיעה בחברה הערבית, גם בדרום אצל הבדואים וגם בצפון. וואלה, אנחנו מאחלים לך בהצלחה. אנחנו מאחלים לך בהצלחה בעזרת השם שזה ישתנה. שנים שיש פה ממשלת ימין. אני לא יודעת איך... את צודקת, הנה אני אומר לך את צודקת. יש כאן איש ימין אחד. בדרום או בצפון, שיכול לשים את הפתק של מי שלא עוזר לו, של מי שלא נותן לו שום סיוע בדבר הזה. זה דבר איום ונורא, והכל תחת חסותם, גם של מי שמתיימרים עכשיו נגד נתניהו, גם של בנט, גם של סער. כל החבורה הזאת זה פשוט נורא. אם רק תהיה פה ממשלת שמאל אמיתית, לא ליברמן, ממשלת שמאל אמיתית, באמת נוכל סוף סוף להתעסק בדברים אזרחיים אמיתיים. זה בסדר, זה כל כך לא משמעותי שאין לנו בעיה שהיא תגיד את זה. לא, אבל אתה יודע מה העניין? היא צודקת במה שהיא אומרת לגבי זה שכבר במשך שנים... מרגישה שיקי מצדיק אותי כבר הרבה פעמים. לא, היא כבר במשך שנים יש כאן ממשלת ימין, שלא מביאה עימה את המשילות, לא בנגב, וזה לא רק הסיפור הזה של הפרוטקשן, סליחה, אני אומר לכם שגם הסיפור הזה, המצער והכואב הזה של הילדה בת 10 שנאנסה בביתה, סיפור שאתה, איך שאתה לא מסתכל עליו, סיפור מזעזע בכל קנה מידה,
זה גם, זה סיפור של משילות, זה סיפור של להחזיר את הביטחון לאזרח הפרטי. ברור, כי אם הם פורצים לבסיסים ומשתוללים על הכבישים ולוקחים פרוטקשן וגונבים מכוניות והכל פרוץ, אז בסוף גם ינסו על זה. ובסוף, את אמיר אוחנה בתור השר לביטחון פנים, גם הוא מודה שבמשך 8 שנים, כן, יש לו את השנתיים האחרונות שהוא אומר לא הייתה פה ממשלה ולא היה פה מפכ"ל. אבל מה היה ב8 שנים לפני כן? ואני סקפטי גם כן ביחס למה שהוא אמר עוד חצי שנה. בוא נפגש עוד חצי שנה ונראה, אני סקפטי בינתיים. ואני אומר בדיוק, אם אתם רוצים לתקוף את נתניהו ואת ממשלת הימין, תתקפו על זה. אפרופו האייטם הקודם שמתעסקים באלף חיסונים, נכון, אתה אומר, יש פה איזושהי אדישות כללית, ולכן זה חלק מתמונה כוללת. דברו על הנושאים האמיתיים. התעסקו פה גם הימין, התעסק בהרבה הרבה דברים שהם לא היו רלוונטיים. התעסקו פה בשטויות, בנגב, בצפון, בסיפור האמיתי, לא התעסקו. פה בשטויות, כמו בסיפוח, כמו בדברים כאלה. רגע, ולא התייחסו, ולא התייחסו לדברים האמיתיים. את יודעת למה, מירב? לא, אני חושבת שבסוף, בסוף לא מסתכלים על מדינת ישראל, מדינת ישראל פנימה, על האזרחים הישראלים. במשך שנים, מאז אוסלו, יש שנייה. אנחנו חייבים לצמצם פה זמנים ולראות מי צייץ. אפשר לראות? מי צייץ? ברק רביד, 0 אלופות, תת אלוף 1, בתקופתו של כוכבי נמנעו מינויי נשים לתפקידים בכירים בצה"ל, כותב יניב קובוביץ' בהארץ. דרמה. אין אלופות במטכ"ל. זה באמת מאוד עצוב. קראתי את המאמר, ראיתי את המאמר שלו, הוא באמת באמת מאוד עצוב. זו ירידה מאוד משמעותית. אני חושבת שכל עוד אין מספיק נשים בצה"ל, הן גם לא יכולות להגיע למוקדים מרכזיים בהנהגה. אנחנו במצב מאוד... כמה דתיים יש במטכ"ל? במטכ"ל? כמה דתיים? מה זה משנה? סליחה, למה לא אכפת לך כמה דתיים יש? למה את לא יודעת כמה דתיים? אבל יש דתיים... כמה מזרחים יש? אבל יש לך דתיים בהנהגה, ויש לך גם בצורה כזו או אחרת מזרחים בהנהגה, נשים בהנהגה. במטכ"ל, אני שואל במטכ"ל. למה את יודעת כמה נשים יש, ואת לא יודעת כמה מזרחים יש, ואת לא יודעת כמה דתיים יש? מירב, גם, זה יודעת, בסוף צבא זה אירוע... זה כנראה הכי כואב לי. זה הכי כואב לך? זה כואב לי. כי את מוסתת. זה כואב לי כי אני אישה, למה אני מוסתת? לא, כי זה אג'נדה. למה אתה מתייחס אליי כבבון עכשיו? כי זה הבונטון. זה המאבק, זה המאבק המותר, הלגיטימי, המותר, הכי פופולרי, ואם אתה לא במאבק הזה, אז אתה לא קיים. למה זאת לא מחשבה רציונלית? תקרי באקדמיה, תבדקי כמה מזרחים יש, לעומת כמה נשים יש. ותראי, אני יודע מה, בעולם המשפט, בפרקליטות, כמה נשים יש וכמה מזרחים יש. ותלכי בתקשורת, כמה נשים יש וכמה מזרחים יש. ואת תראי שהבעיה המזרחית היא הרבה יותר גדולה מאשר הבעיה הנשית. רק מה לעשות, אתה לא בשביל נשים, הוא הרבה יותר חזק. מה ההבדל? יום אחד לא יהיו כאן מזרחים ואשכנזים, זה לא יקרה יותר, יהיה כאן מספיק כור היתוך ולא יהיה. נשים יהיו כאן את סוף העולם. אני רוצה בסך הכל לצטט בנושא הזה משפט אחד שאמר כוכבי בעצמו, לפחות על פי הפרסום בארץ. אני צריך את הטובים ביותר כדי לנצח מלחמות. מדהים, הוא לא מצא אישה אחת טובה. אישה אחת טובה, הוא לא מצא. אישה אחת. שנייה. לא נמצאה, לא קיימת. אחרי אירוע בני גנץ זה מאוד קשה, אבל כשאני רואה רמטכ"ל, אני סומך עליו בעיניים עצומות שהוא מוביל את ביטחונה של מדינת ישראל בצורה הטובה ביותר. וכשהוא אומר משפט כזה, אני לא מתחיל לבחון אותו בזכוכית מגדלת, כמה נשים יש, כמה מזרחים יש, בדיוק מה שאתה אמרת, בסדר? אני בסוף בוחן אותו בתוצאה הסופית, כמה מדינת ישראל שומרת על ביטחון אזרחיה מול כל האיומים והאויבים. יאללה, נגמר, די עם הצדקנות הזאת. אוקיי. מה יש לנו עכשיו, חגי? יאללה, בוא נתקתק. מה זה? אז אני רוצה לדבר על החוקים החדשים שהשר אדלשטיין רוצה להעביר, על חוקי המתחסנים, בין אם זה להעביר את השמות שלהם לראשי הרשויות ולמשרד החינוך, ובין אם זה באמת לחוקק חוקים שמי שלא מתחסן לא יוכלו להיכנס אליו לעסק. אני חושבת שמספיק, די, בוא ניתן לתו הירוק לעשות את שלו, להטבות לעשות את שם, להקלות לעשות, לא צריך עוד חוקים דרקונים, זה רק יזיק, זה לא עושה טוב לאף אחד. אני רוצה לדבר היום על אירוע שלמרבה הצער לא פתח אף מהדורת חדשות, ואני לא יודע בכלל אם הגיע למהדורות החדשות. אתמול תועד שוטר, יונתן וקנין, בועט בילד חרדי שהיה סמוך להפגנה, הפגנות שמתקיימות פה בירושלים על ידי ציבור חרדי. עבר שם הילד מתחת לבית שלו, עבר שם השוטר שהיה לבוש אזרחי, בעט בילד יותר מפעם אחת. והסיפור הזה הוא הסיפור של כולנו, כי כולנו סובלים מאלימות משטרתית, גם שמאלנים, גם מתנחלים, גם חרדים, עד שלא נתעורר ונתעשת.
זה לא ייפטר. אני בסך הכל רוצה לנצל את הבמה הזאת כדי להשמיע פה מסר שמשמיעים רבים אחרים בתקופה הזו. זה מי שלא יתחסן עדיין שילך להתחסן, כי ככה אנחנו נוכל לחזור לשגרה, ככה אנחנו נוכל להגן על סבא וסבתא, ככה אנחנו נוכל להגן על הילדים שלנו ובכלל על כל הסובבים אותנו. אז איך ביבי עשה את זה בטיק טוק? לכו להתחסן, לכו להתחסן, לכו להתחסן, לכו להתחסן. תעדכנו אותי שנגמר הזמן. לא, אנחנו רוצים נה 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 נה. לכו להתחסן. נה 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 נה. יש לך עוד, לכו להתחסן. אוקיי, רבותיי, תם הטקס, תודה שהייתם איתנו. תודה לברה לקרומבי, תודה ליקי אדמקר, תודה למרב כהן. אנחנו, מי יהיה פה מחר? עירית לינור, תהיה פה מחר, בעזרת השם. אחרינו בועז גולן, עם האולפן הפתוח. שיהיה לכם המשך ערב טוב, שלג בירושלים ובצפון. כל טוב, ברכות, ישועות ונחמות, אוהב דקל. ...